עכשיו השביל השביעי 2020, מהיום אסור שיהיה, אסור לפאבים לפעול במדינת ישראל, ואסור למסעדות להיות שיהיה להם יותר מ-20 איש בפנים ועוד 30 איש בחוץ. התחושת בטן שלי אומרת ש... לפחות את תל אביבים, אני מקווה שכל הישראלים יגידו enough זה enough, די. הממשלה לא יודעת מה היא עושה, וכשהיא עושה, היא עושה את זה בצורה לא טובה, כמו מירי רגב שהייתה היום בפתיחת איזה כביש וכמובן לא שמרה על שום כללים, וראש הממשלה שלנו שמבקש 500,000 בחזרה דווקא עכשיו בתקופה הנוראית הזאת. אין לי שום מושג מה יהיה, אין לי שום מושג אם הפאב הזה שכבר לא חוקי יהיה פתוח או לא. אני מאוד מקווה שהממשלה תבין שחרטה הציג אותם בצורה הכי נוראית בעולם, ולא יעזור שום התנצלות צחי, וגם לי קוראים צחי, שום התנצלות. המסעדות צריכות להיות סגורות, חדרי הכושר צריכים להיות סגורים. אני רואה את הכאב הנוראי הזה, אסור שזה יקרה יותר. אני לא יודע מה נכון ומה לא נכון, אבל הממשלה בטוח אין לה קו אחד נכון. לא יודע אם לא, אבל זה אמור לי, כאילו, השבועיים האלו אמורים להסתיים ב-19 לשביעי, ויש לי רגע שב-19 לשביעי ביבי אמור ללכת לבית המשפט. האם יש קשר? אני לא יודע, אולי זה ממש מקרי, אבל פאב צינה פתוח, וראיתי עוד כמה כאלו פתוחים, אני לא יודע מה יקרה, אני לא יודע מה יהיה. הדבר היחידי שאני יודע שאולי מחר יהיה לי יום הולדת, זאת אומרת, בטוח יהיה לי יום הולדת, אבל האם מתחילה כאן התקוממות העם נגד הממשלה העיוולת, העיוורת שיש לנו? אני גם את זה לא יודע, אבל אני מקווה שזה יסדר טוב. יש לי כעס נוראי, אני כבר למעלה משלושה חודשים לא עובד, והכי נורא בכעס שלי זה עזוב שאני לא מקבל אגורה מהממשלה, עזוב ששילמתי את כל המסים שלי ואת הביטוח לאומי שלי, אבל אני לא יודע מתי זה יסתיים. אני כמורה דרך יודע שאין תיירים באופק, השמיים סגורים, וגם שהם פתחו ייקח עוד זמן עד שהתיירים יגיעו. הזעקה שלי כל כך כואבת, הבטן שלי מלאה ומתה להתפוצץ, והאם זה יהיה באמצעות מהלך היסטרי של התושבים שיקום ויגידו די, או שוב זה יתפוגג. אז מזל טוב לי. מת להיות כבר בשנה הבאה, באותו תאריך לדעת מה קורה. תל אביב, קורונה, קוביד, אין הנהגה, ביי.